היום אנחנו סרטון פתיחות של דברים בברול סטארס אחרי שלא שיחקתי חודשיים. מתחילים בתיבת דואר נכנס. כמה סיכות. לא מעניין באמת. עכשיו חנות, ראיתי שיש לנו מלא דברים. נתחיל מזה. נתחיל בחינם שבוע זהב. סתם גרוע נדיר. יש לנו עוד פרס, סמל שחקן. עכשיו עברנו, תסתכלו מה יש פה. תסתכלו את כל זה. תכף 5 מטען סטאר. אוקיי, נתחיל ב5 מטען סטאר רגיל. גרוע. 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 זהו, סיימנו. עכשיו 1000 מטבעות. בקר. 3 מתנות. אין לנו מזל בשיט היום. אין לי מזל היום בכלל. וואו, זה איך מזל יש לך. טוב, מטען סטאר. מדהים. ואפתח. כלום. בלינג. לא אכפת לי. וואו, בלינג זה מטורף, מה? ברור שאני צריך את זה. אגדי, וואי, למה יש אגדי בכלל? וואי, אגדי זה כל כך מטורף, איזה כיף שהם הביאו לנו אגדי בחינם. שלום חברים. שלום חברים. וביי ביי. וואו. מטורף. זה הדבר הכי טוב שיש. זה שבור רצח. יו, 500 גרדים, אולי תשיג את האולטרה זה רק ליאון. יו, מה השגת? סופר טעינה. למי תקבל את זה? אומייגאד, לא מאמין לך. סופר טעינה למלח האח בראש. שלא עושה כלום נראה לי. והתיבה האחרונה. תיבה אולטרה משהו. בוא נראה כמה פתיחות. ויש לך 20. פתח את זה מהר. כבר בסקין. וואי, זה אחלה סקין. זה לא סקין לג'נדרי. אבל יש סקין דומה לזה. וואו, זה לא עומד להיגמר. די. וואי, זה לא עומד להיגמר. זה סקין אפיק או משהו כזה, לא? תגיבו בתגובות. כן, ותעקבו, תמיד חשוב לעקוב. בבקשה, תנו סאבסקרייב. וואי, איזה חרא מזל יש לך. לנו. וואי, איזה חרא מזל יש לך. כל הדברים שיכולנו לקבל זה מה שקיבלתי. כן, אין סוף סיגות. 3 יהלומים בסך הכל. עשינו רווח נקי של 3 יהלומים. סיימנו פה, עברנו לפתיחה. למה זה לא נפתח? אין פה כלום, זה בעוד יום. לך עונה חדשה, וואו. מה זה? איזה דמות זה גרוע. עונה חדשה, וואו, מדהים. הבא. מדהים. דילוג על הדירוג. יואו, דילגת על הרד, איך עשית את זה, שר? כאן יש לנו גם כמה דברים. יש. אגדי. זה משהו כזה מוזר. סקין פרו, שדרוג לסקין פרו של קולט. אפשר לשדרג סקינים? כן. מה? וואי, וואט? אתה לא מצליח לצאת מזה. שדרגתי, זהו. כוכב רגיל. מה? ויצא נדיר מטורף. הרבה זמן לא שיחקנו. וואו, זה עומד להיות מטורף. יואו, אומייגאד. איזה מטורף. ודבר ראשון, פותחים עולמות. ויש גם ברול פס. עוד משהו בברול פס. זהו, סיימנו להיום. וחינם בחנות, כמובן. עוד. נשלח. ביי חברים.